לקחו סיר, בישלו בו אה, חלב. סיר חלבי. בישלו בו חלב. אין בעיה, הכל בסדר. גמרו את החלב, שטפו את הסיר, ניקו אותו ב-8 בבוקר, בישלו חלב. 12 בצהריים, לקחו את הסיר הזה, שטפו אותו, הוא נקי לחלוטין, ובישלו בו, נגיד, תפוחי אדמה. תפוחי אדמה, לבשל בסיר חלבי, אין בעיה. פעם מישהו בא ושאל אותי שעשו דבר כזה ובישלו תפוחי אדמה בסיר חלבי, לא סליחה זה היה בסיר בשרי. בישלו בבוקר בשר, אחר כך שטפו את הסיר ובישלו תפוחי אדמה בסיר הזה. הוא צריך לחכות שש שעות על תפוחי אדמה? צריך ללמוד קצת הלכות, ודאי שלא צריך לחכות שש שעות. זה פער ולגמרי. זה שהסיר היה בשרי זה לא הופך את זה לבשרי, אפילו שזה בן יומו, זה לא הופך את זה לבשרי. אבל פה אנחנו שואלים יותר מזה. בבוקר בשלו, כמו שאמרתי, חלב בסיר הזה. בצהריים בשלו בו תפוחי אדמה, אני מדגיש, אחרי ששטפו וניקו את הסיר. עכשיו, אני רוצה את התפוחי אדמה האלו לערבב, הם בושלו בסיר, בסיר חלבי. אני רוצה לערבב אותם עם בשר. האם מותר לי או אסור לי? כאן יש הבדל בין ספרדים לאשכנזים. לכל הדעות זה מותר, השאלה היא לכתחילה או בני ואני אסביר את הדברים. אם בישלתי חלב בתוך סיר, אז מה קרה לסיר? הסיר ספג בלע מהחלב. כן? עכשיו אם חלילה חלילה בטעות אחרי זה שטפתי את הסיר ובישלתי בו בשר אז הכל נאסר אם זה בן יומו למה? כי החלב שבלוע בתוך הסיר יוצא אל הבשר כן? ונבלע זה מתערבב סיר בן יומו בשר בחלב אז זה, זה טעם אחד וזה הכל אסור או בישלו בסיר בשר והתברר שזה היה נבלות וטרפות ואחר כך שטפו אותו ובישלו בו בשר כשר גם כן הכל נעשה. למה? כי הבלוע יוצא וחוזר ונבלע בתבשיל הזה והכל נאסר במקרה הזה של התפוחי אדמה זה לא היה כך בישלו חלב, יפה מאוד, החלב נבלע בסיר אבל זה כשר עכשיו, כשבישלו אחר כך את התפוחי האדמה, מה קרה? החלב הבלוע בסיר, יצא מעט ממנו הבלוע שהוא מועט והוא טעמו קלוש, יצא ונבלע בתפוחי האדמה. אבל מה? עדיין היתר הוא. עדיין היתר. זה טעם ראשון, ועכשיו אתה מביא בשר, אז זה כבר טעם שני. זה נקרא נותן טעם, בר נותן טעם, הבן שלו נותן טעם. זה כבר טעם שני, טעם שני, אז יש דיון בגמרא, להלכה נפסק מותר. השאלה היא אם מותר לכתחילה או בדיעבד. מרן הבית יוסף, מי שלומד שולחן האור סימן צדיק ה', הוא כותב לשון דיעבד, שזה מותר. אבל בבית יוסף הוא כותב בפירוש שמותר לכתחילה לעשות את זה. זאת אומרת, אתה יושב ואתה חושב, אני מבשל את הטפחי האדמה בסיר החלבי, הוא שיר נקי. אני מבשל את הטפחי האדמה, ואחר כך אני רוצה לקחת אותם ולהעביר אותם לסיר עם בשר. מותר לך לעשות את זה. מלכתחילה לתכנן את זה אפילו. כך כותב הבית יוסף. הרמה אוסר לכתחילה ומתיר בדיעבד מסביר השח שמה שאם כבר עשית את זה מותר לך לאכול את זה לכתחילה אל תעשה אל תתכנן ואל תעשה אבל אם עשית מותר לך לאכול את זה היה פעם פה בהר נוף יהודי אחד שעשה חנוכת הבית והזמין אותי והייתי אצלו ובאתי ואשתו הייתה יושבת שם בצד ובוכה שאלתי אותו למה מה קרה? את צריכה לשמוח למה היא בוכה? הוא אומר אל תשאל איזה בושות היא עשתה לי מה קרה? עשו מסיבה קודם לא סעודה. בהתחלה מסיבה הביאו עוגות, הביאו כל מיני דברים והיא הפתה עוגות. והיא הפתה עוגה בתבנית בשרית. תבנית בשרית, תבנית בתנור בשרית שהיא עשתה בה באותו יום בשר היא שטפה את התבנית ועשתה בה עוגה, ואחר כך היא יוצאה את העוגה מהתבנית ושמה עליה קצפת חלבית. אז אמרתי לו, ומה אמרתם לה? מה? זה, זה אסור? נשר חלב? זה תבנית בשרית? אמרתי לו, ריבונו של עולם, מה אתם מביישים אותה? אתם ספרדים, זה מותר לה? היא עשתה כהוגן, היא צודקת, לא אתם. אם זה אשכנזים, אז תגידי, טוב, עשית בדיעבד מותר. חד משמעית מותר בדיעבד לאשכנזים. כך כותב השח. אבל לספרדים מותר לתכנן את זה אפילו. אז היא עשתה כמו שצריך. אמרתי לו תביאו לי אני אברך ואני מברך מזונות ואני אוכל מהעוגה הזו. למה לא? זאת אומרת נת ברנת בבשר בחלב מותר. למה? בגלל שזה נקרא היתר. נת ברנת דהיתרה. החלב בפני עצמו הוא היתר. הבשר בפני עצמו הוא היתר, כשהם נותנים טעם אחד בשני, זה טעם ראשון, זה אסור. אבל ברגע שיש פה דבר שלישי אמצעי שהיה באמצע, אז החלב נתן מצד אחד, ואחר כך הבשר בא ונתן, ועדיין היתר הוא, לכן זה מותר. נת ברנת דאיסורה אם בישלו בסיר נבלות וטרפות, אפילו כמה וכמה העבירו מסיר לסיר, זה לא יעזור. הכל יהיה אסור. זה ההבדל בין היתר לבין איסור.